שלום רב וברוכים הבאים לסרטון הדגמה קצר של מערכת מודל. הפעם נעסוק בפעילות בשם שאלון. פעילות השאלון מאפשרת לנו להעביר שאלון או סקר קצר המורכב משאלות מסוגים שונים. השאלון יכול להיות אנונימי או עם שמות. בסוף השאלון יוצגו גרפים עם תשובות גם למשתמשים וגם למרצה כדי לקבל תמונת מצב כללית על התשובות אשר התקבלו בשאלון. לשם הוספת השאלון יש לעבור ראשית למצב הפעלת עריכה. קליק. אני מוסיף את השאלון ביחידת המבוא של הקורס כדי לאסוף מידע על הידע המקדים של הסטודנטים, התלמידים בנושא מסוים. הוספת פעילות. אני גולל, שאלון, השם, שם השאלון כפי שיופיע בדף הראשי של הקורס. אוקיי, שאלון, מה ידוע לכם על נושא מסוים? יש להזין הנחיה לתלמידים. ניתן לתחום את תחילת השאלון וסיומו בזמן, תאריך. אינני משתמש בזה בשלב זה. סוג השאלון, האם הוא יהיה רב תגובה, כלומר יהיה ניתן לענות עליו שוב ושוב ללא הגבלה, חד פעמי, פעם ביום, פעם בשבוע או פעם בחודש. אני משאיר שאלון חד פעמי. האם השאלון יהיה אנונימי או שיופיע השם המלא של הסטודנט, התלמיד? אני בוחר בשאלון אנונימי. הרשאות, לפי הרשאות אשר נקבעו בקורס. תצוגת תגובות, האם לא להציג תגובות? האם להציג לאחר שהשאלון נענה? לאחר שהשאלון הסתיים, הסתיים מבחינת התאריכים שקבענו בשלב הראשון. או תמיד. תמיד להציג תגובות של המשתמשים. אני בוחר תמיד. האם ניתן יהיה לשמור את מצב השאלון ולהמשיך גם לאחר שביצענו הפסקה כלשהי? כן או לא? אני בוחר כן. ציון הגשה, האם לתת איזשהו ציון על השתתפות בשאלון? אני נותן 5 נקודות. השאלות עצמם הן שאלות ללא ציון, כך שהגשה כוללת של כל השאלות נחשבת לציון 5 נקודות. אין פה תשובות נכונות או לא נכונות. ניתן להשתמש בשאלון חדש כעת או להשתמש בעותק של שאלון קיים שהכנתי באותו קורס מבעוד מועד. ניתן גם להשתמש בשאלונים ציבוריים, אלה הם שאלונים מערכתיים שיכולים לחזור על עצמם בכל הקורסים. כיוון שלא מוגדרים כאלה שאלונים, לא ניתן לבחור בהם כעת. וההגדרות הכלליות של כל פעילות במערכת מודל, האם היא בקבוצות, נפרדות או נראות, אני משאיר את זה ללא קבוצות. האם היא זמינה או נסתרת, אני משאיר אותה זמינה. והגדרות הציון, אני משתמש בציונים בפעילות זאת, אני משאיר את ההגדרות ריקות. כדי להמשיך יש להקליק על שמירת שינויים והצגתם. כעת אנו נמצאים בשלב השני, לאחר ההגדרה של השאלון עצמו, יש להגדיר את השאלות, כל אחת, קליק שאלות. אלו הם סוגי השאלות, אני אתחיל משאלת בחירה אחת מרב ברירה, קליק הוספת שאלה, רב ברירה.
את הכותרת הזו של השאלה רק המרצה רואה, הסטודנטים לא רואים. אם נדרש, האם הסטודנט נדרש לענות? כן. חזותית, האם השאלות, הפריטים, המסיכים, יוצגו בצורה אנכית או אופקית? אני בוחר אנכית. זו השאלה עצמה, אשר תוצג לסטודנט, לתלמיד. כל מסיח יופיע בשורה בפני עצמו. שמירת שינויים. כעת הוספנו שאלת רב ברירה אחת. אני מוסיף עוד שאלה. בשאלה זו מספר תשובות מרב ברירה ניתן לענות על יותר מאפשרות אחת. נדרש מספר תשובות הכרחי, האם יש לסמן לפחות תשובה אחת או שתיים, אני מסמן שיש להזין שתי תשובות לפחות, מספר מרבי, כאשר משאירים 0 אין צורך להשתמש במספר מרבי, זו הרשימה, שמירת שינויים. יש לי כעת שתי שאלות. ניתן להקליק על תצוגה מקדימה כדי לראות מה הסטודנט יראה בשאלון. אלו למעשה השאלות. שימו לב, אחת היא בחירה בודדת מתוך מספר אפשרויות. שימו לב לסמל העגול של התשובה. והשנייה היא שאלה בה ניתן לסמן מספר תשובות. מתוך רב ברירה, שימו לב, שדות הסימון הם מרובעים. אלה הם המאפיינים של בחירה בודדת ובחירה מרובה. למעשה, השאלון מוכן בשלב זה. אם אני חוזר לדף הראשי של הקורס ומחבא את מצב העריכה, ניתן לראות את השאלון זמין לסטודנטים. קליק על השאלון יציג לסטודנטים את השאלות. קליק בחירה אחת. שמירה היא שמירה זמנית של השאלון בלי להגיש אותו. ניתן לחזור אליו שוב ולשנות את התשובות. שליחת השאלון היא הגשה סופית של השאלון. אני בוחר בשליחת השאלון. שימו לב, עליכם לסמן שתי משבצות בדיוק. אני מוותר על סימון אחד. שליחת השאלון. תודה על שעניתם. המשך. מוצגות לי התשובות. ככל שיותר ויותר סטודנטים משתמשים יענו, הגרפים ייראו יותר ויותר מורכבים ומוצלחים. ניתן
לייצא את התשובות לגיליון אלקטרוני חיצוני, לראות תשובה בודדת שלי או את כל התשובות של כל המשתמשים. לסיום, אני חוזר לדף הראשי של הקורס. זו הייתה פעילות שאלון. בברכה ובהצלחה לכולם.